אתה מהמשפחות שסבורות שהפסקת האש הזו, על מנת להחזיר את החטופים בצורה שהיא נעשית, זה לא מה שצריך להיות כרגע. כן, אנחנו רוצים... והשתמשתי במילים עדינות, אליהו. היית מאוד עדין ומדויק ורגיש, ואני מודה לך על כך. אנחנו רוצים את כל החטופים כמה שיותר, בעזרת השם, מהר בבית. יש פה ילדים קטנים, יש פה נשים מבוגרות, יש פה חיילים, לוחמים, תצפיתניות, נערים ונערות, אנחנו רוצים את כולם כמה שיותר מהר בבית. יחד עם זאת, יש פה אחריות על כלל החטופים, יש פה 236 חטופים, יש לנו אחריות לשלומם וביטחונם, וכל עסקה שלא כוללת את כלל החטופים או חלילה מסכנת אותם, צריך לשקול אותה ביתר זהירות. יחד עם זאת יש לנו אחריות על אלפי לוחמי צהל, שלוחמים עכשיו בתוך רצועת עזה להגן על מדינת ישראל. הפסקת אש משמעותה סיכון כוחותינו, ראינו מה קרה עם הדר גולדין ובנייה שראל וליאל גדעוני, בלי סיוע אווירי, בלי אפשרות שכוחות יכולים לתקוף, אי אפשר לעצור במלחמה, אי אפשר לתת לאויב להתארגן כשהחיילים נלחמים במסירות, בגבורה, ולצערנו אנחנו משלמים מחיר עם החיילים האלו שהם מוסרים את הנפש ונהרגים ונפצעים, גם משמידים את האויב. ואנחנו מסכנים אותם בהפסקת אש. ויש לנו גם אחריות על 8 מיליון אזרחי מדינת ישראל, שרואים כניעה לטרור, כניעה לחמאס שטבח בנו ואנס אותנו ושרף אותנו, ואנחנו מדיינים איתו ועושים איתו מסעים ומתנים, במקום לקטוש אותו, לחסל אותו, אליהו, אבל בסוף לגרום לו... מדובר באותם אזרחים שאתה אומר, ויש כאן... נטל ולא נכס. כן, אליהו.